שעה 10 בבוקר. כן, אז יש לנו שתייה היום של אחד החיילים. יוסי מדבר. כשזה התחיל לפני חצי שעה, אנחנו אמרנו בינתיים נלך, נתפוס תנומה קלה בחדר מכלולים. אתם רואים? נחזור לשם עוד שעתיים. יוסי פשוט עכשיו מברך את כולם, ומי מברך אחר כך על השתייה, ואחרי זה יהיה בחר, אז למה לשאול? טוב, בכל מקרה, קפה יחזיק אותנו ערים קצת. נחזור עוד שעתיים. טוב, היום יום חמישי, רן רגע חתם לי על פס, הוא לא שם לב שהשיער שלי לא תקני, אז נראה לי אני אצליח לצאת הביתה היום. הבעיה היחידה, שאני פה, ליד המשרד של יוסי, מחכה כבר שעתיים, הדלת פתוחה, אני רוצה לעלות על א', אנשים פה עוברים, כל אחד הולך הביתה ואני תקוע פה עד שיוסי יסגור את הדלת. נראה מה נעשה. אני פה בבית כנסת, לוקחים את כל הפטורי זקן, יוסי מחפש לי. אמן. מחפשים לקחת לי את הפטור, אני פה עם הכיפה חדשה שלי. אמן. אני לא אתן להם לקחת לי את הזקן. אמן. אמן. אני אתקן אתכם איך מסגר אם אני בסוף יהיה זה. השעה כבר 1:30. כן, ההפסקה הלכה לנו. גם הקפה נגמר. אנחנו לא יודעים לאן זה יתקדם, ויוסי עדיין ממשיך לברך שם את כולם. אנחנו, כמו שאתם רואים, קצת הצטרפו אלינו אנשים. חדר מכלולים. לא יודע לאן זה יתקדם, הקופאין קצת מחזיק אותנו ערים, שפויים. נחכה שבחר יברך ונחזור. בהצלחה. טוב, עוד יום חמישי עובר בשלום. אפשר לצאת הביתה כמו גדול. אני עוד פחדתי שיוסי יפתח את הדלת. שוב אני מחכה לפטור זקן. שעה כבר 5:30. מחכה פה איזה בערך מ2. שיוסי יפתיע אותי ויראה אותי מתפלל וזה. מצאתי גם תפילין של מישהו מפה מהאגף, אין לי מושג מי זה. יש לי פה מים עד שיוסי יפתיע אותי בערך. וואלה, אני מקווה שיוסי יפתיע אותי בזמן הקרוב. אמן! טוב, אחרי שכולם אמרו מילות תודה ליוסי והעזיבה, בדיוק אחרי הטייסת... אל תחסו את זה, זה קבוע פה. אני אחרי הטייסת רציתי להגיד כמה מילות. נו רגע, מה יש לך? תן להגיד כמה מילות! טוב, רציתי להגיד כמה מילים ליוסי. יוסי, בוא נדבר זריז, אחי.